פרק גימל. ונפן ונה על דרך הבשן, ויצא עוג מלך הבשן לקראתנו, הוא וכל עמו למלחמה אדרעי. ויאמר אדוני אלי, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו, ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון. וייתן אדוני אלוהינו בידינו גם את עוג מלך הבשן ואת כל עמו, ונקהו עד בלתי ישאיר לו שריד. ונלכוד את כל ערב בעת ההיא, לא הייתה קריה אשר לא לקחנו מאיתם 60 עיר, כל חבל ארגוב ממלכת עוג בבשן. כל אלה ערים בצורות חומה גבוהה, דלתיים ובריח, לבד מערי הפרזי הרבה מאוד. ונחרם אותם כאשר עשינו לסיחון מלך חשבון, החרם כל עיר מתים הנשים והטף, וכל הבהמה ושלל הערים בזונו לנו. וניקח בעת ההיא את הארץ מיד שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן, מן נחל ארנון עד הר חרמון. צידונים יקראו לחרמון סיריון, והאמורי יקראו לו סניר. כל ערי המישור וכל הגלעד וכל הבשן עד סלחה ואדרעי, ערי ממלכת עוג בבשן. כי רק עוג מלך הבשן נשאר מיתר הרפאים, הנה ערסו ערס ברזל, הלא היא ברבת בני עמון, 9 אמות אורכה ו4 אמות רוחבה באמת איש. ואת הארץ הזאת ירשנו בעת ההיא מערוער אשר על נחל ארנון וחצי הר הגלעד וערב, נתתי לראובני ולגדי. ויתר הגלעד וכל הבשן ממלכת עוג נתתי לחצי שבט המנשה, כל חבל הארגוב לכל הבשן, ההוא ייקרא ארץ רפאים. יאיר בן מנשה לקח את כל חבל ארגוב עד גבול הגשורי והמעכתי, ויקרא אותם על שמו את הבשן חבות יאיר עד היום הזה. ולמחיר נתתי את הגלעד, ולראובני ולגדי נתתי מן הגלעד ועד נחל ארנון, תוך הנחל וגבול ועד יבוק הנחל, גבול בני עמון. והערבה והירדן וגבול, מכנרת ועד ים הערבה, ים המלח, תחת אשדות הפסגה, מזרחה. ואצב אתכם בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהיכם נתן לכם את הארץ הזאת לרשתה, חלוצים תעברו לפני אחיכם בני ישראל, כל בני חיל, רק נשיכם וטפיכם ומקניכם, ידעתי כי מקנה רב לכם, ישבו בעריכם אשר נתתי לכם. עד אשר יניח אדוני לאחיכם ככם, וירשו גם הם את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן להם בעבר הירדן, ושבתם איש לירושתו אשר נתתי לכם. ואת יהושע ציוויתי בעת ההיא לאמור, עיניך הרואות את כל אשר עשה אדוני אלוהיכם לשני המלכים האלה, כן יעשה אדוני לכל הממלכות אשר אתה עובר שמה. לא תיראום, כי אדוני אלוהיכם הוא הנלחם לכם. ואת חנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה החילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מי אל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכי גבורותיך? אעברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. ויתעבר אדוני בי למענכם, ולא שמע אלי. ויאמר אדוני אלי, רב לך, אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה. עלי ראש הפסגה, וסע עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה בעיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. וצב את יהושע וחזקהו ואמצהו,
כי הוא יעבור לפני העם הזה, והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה, ונשב בגיא מול בית פעור.